קיצור, מה מסתבר? בסוף היא בשם עשרה. מה? רואי, הנה, גם עכשיו זה צהוב. פתאום במגרש נהיה צהוב ואדום. אחי, במצלמה רואים את ה... זה מלמטה, נראה לי בגלל שההשתקפות של המקרן. מה, פתאום הוא נהיה? כן, בהתחלה ראו את זה נורמלי. הוא יצא כאילו מסינכרון של הפרפיטליזציה? מה שאמרת, רק יותר טוב. אתה השחקן הכי גרוע בעולם. אני חושב שחזי ינצח אותך. תפשחר עכשיו אוטומטי. לא, לא, תן לי לסעוד. אני רוצה. אם אני מנצח עכשיו... תן לי. מה אתה מתכח אמר לי? ואמא שלי? אחי, אם אני מוסיף עכשיו, הולכים לסרק בחוץ כדורסל, כדורגל. אחד, ראש בראש. על הרוחה. אחי, זה לא היה גול, ראית איפה הוא פקח? זה בגלל שזה חתוך אצלי, אז אני לא יכול להיות, ברור. לך, לך. בוא, אחרי זה נחליט את הדין. המגרש באמת עקום. איזה גאו אתה. מה? שתק, שתק. היה הגנה יפה. אבל אני אגיד לך מה. לא שומעים את הגול בכלל, רק שומעים לא, בום. לא, כי כל פעם שאתה מנגן רעש, כן. זה מבטא את הרעש הקודם. איזה בסה? אז אולי נוריד את זה. לא, לא, אמרתי לך, אפשר לחכות רגע אחרי כל... אז אולי נמצא רעש אחר לשאר? אולי נקליט את עצמי לא אומרים גול. צריך גם להראות את זה לחזי, לא לשכוח. בגלל זה גם צריך להסיף את הדילי של השנייה, כדי שישמעו את המילה גול. זה נגיד עכשיו את זמת. אין ספק שכל פעם שאני מתקדם טיפה עם היד, אני קודם גול עצמי. אה, נו, גנבת לי. איזה מלוכלב אתה. טוב, תסיימו את זה, אחי, זה כבר איזה שלוש דקות. נכון, לא צריך את עצמם, אתה יודע. סוף הכל יש לך מעניין. תן לו שצלם אותם יוצא, תן לו. עוד במצלמה שלך, יא אפס. יא אפס. הנה זה בא. אחי, אל תיכנס לשם. לא. אחי, כמעט שישלתי. Yeah!